השבוע בסדר חברתי. עובדי הקבלן חוזרים לסנטר. המצב הקודם הוא בעצם מצב שבו אף אחד לא אחראי על אף אחד. נאלצתי לתבוע את הקבלן. הריסות חוזרות ונשנות בחלת מכחול שבבקעה. انه بيجي بيدمر البيوت نهائيا وكانه هنا صار زلزال تسونامي הבחירות לרשויות בפתח, סי במספר הנשים המתמודדות. מבחינתי בקמפיין אני לא מדגישה את הנשיות שלי, היא קיימת, רואים את זה. עניין המגדר לא משחק תפקיד. פאנל מתמודדים לרשויות בנושא עירוניות. תל אביב היום זאת העיר היחידה במדינת ישראל. זה שכולכם נחנקים פה ומשלמים הון תועפות, קצת מגיע לכם. ילד פלסטיני איבד את עינו. מוקד הסיקור, הילדה מפסגות. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. השבוע, ב-7 באוקטובר, צוין היום הבינלאומי להעסקה הוגנת, שמטרתו העלאת מודעות להעסקה הוגנת של עובדים. בארץ, העסקה קבלנית, המונעת מעובדים ביטחון תעסוקתי ותנאים סוציאליים נאותים, היא עדיין מכת מדינה. השבוע בדיזינגוף סנטר ניתנה לאותם עובדים במה בתערוכת צילומים פרי יצירתו של דן חיימוביץ, שאורגנה על ידי הקואליציה להעסקה ישירה. התערוכה מבקשת להציג את פניהם וסיפוריהם של עובדי קבלן מענפי המשק השונים. הרעיון מאחורי התערוכה הוא בעצם רעיון לחבר את כל עובדי הקבלן למאבק משותף. אנחנו עושים את זה באמצעי של תערוכה, אבל הרעיון הוא לעשות חיבור בין עובדי הקבלן למאבק משותף. הקבלן נתן לי מסורת בכל 15 לחודש במקום הדדשי במזומן ללא תלוש שכר. זאת אומרת ללא תנאים סוציאליים, בלי ביטוח לאומי, בלי פנסיה, באחד החודשים אפילו בלי נסיעות. נאלצתי לתבוע את הקבלן. הארגונים שעברו בזמן האחרון להעסקה ישירה זה למשל עיריית קריית גת, שהחזירו העסקה ישירה את עובדות הניקיון, למשל סמינר הקיבוצים, שהחזיר העסקה את עובדות הניקיון והשמירה, ואנחנו רואים למשל את הקופאיות ברכבת שהוחזרו להעסקה ישירה, עובדי רשות העתיקות שהוחזרו להעסקה ישירה. הבחירה בדיזינגוף סנטר כמקום שמערך את התערוכה השקופים אינה מקרית, והיא נעשתה מכיוון שהנהלת המקום קיבלה החלטה להעסיק את כלל העובדים באופן ישיר. בסך הכל קלטנו סדר גודל של 80-90 עובדים. לעובדים בעיקרון יש מנהלים, והמנהלים האלה באמת אחראים עליהם באופן ישיר. זה אומר שאם יש להם בעיה, מישהו יכול לענות אליה. זה אומר שאם למעסיק יש איתם בעיה, הוא לא רואה אותם כחפץ, הוא רואה אותם כאנשים שהוא צריך להסתדר איתם, לשכנע אותם, לאכוף עליהם. המצב הקודם הוא בעצם מצב שבו אף אחד לא אחראי על אף אחד. שומר שישן בשער, זה לא מוצא חן בעיניי, אני מודיע את זה לחברה, החברה נותנת לו התראה. בפעם השנייה שאני עושה את זה, בן אדם יכול להיות שהוא מאבד את המקום עבודה שלו. עובד שלי, ככל הנראה, זה לא עובד כל כך בקלות, כי אתה מרגיש אחראי והוא אחראי כלפיך. ולאנשים שקופים נוספים. הכפר מכחול, המונה כ-120 נפשות ונמצא בצפון הבקעה, נהרס לחלוטין לפני 3 שבועות על ידי המנהל האזרחי. ניסיונות של הצלב האדום וארגונים הומניטריים להכניס ציוד ואוהלים נבלמו על ידי הצבא תוך שימוש ברימוני הלם. הנושא לא זכה לתשומת לב התקשורת עד לתקרית בין חיילי צה"ל לדיפלומטית צרפתייה שהגיעה בשיירת סיוע לכפר. למרות ההריסה, תושבי הכפר מסרבים להתפנות מהמקום וממשיכים במאבקם. 16:09 داهموا خربة مكحول الساعة الخامسة فجرا في تعزيزات من الجيش انه بيجي بيدمر البيوت نهائيا وكأنه هنا صار زلزال تسونامي وغري الكتل غري البهدلة ابني بهدلوا في ختيار دبوه عن ظهر السيارة طبشوه يعني في مطر بده يجي في قبسيم يرسيته في بيبي كتان لا ندي ما نعسيه ביקשנו צו שימנע מהצבא להרוס את המבנים שאנשים מתכוונים לבנות. כי כל אוהל שהיה נבנה לאחר 16 לספטמבר על ידי התושבים, מיד בצבא והרס אותו, ואמר לתושבים שאסור להם לבנות אפילו אוהל אחד. למרות שמדובר כאן בשטח בעלות פרטית פלסטינית, שיש להם נסחי טאבו מזמן הירדן, אפילו מזמן הבריטים,
ואין מחלוקת על זה. בבית המשפט העליון נתן לנו צו שאוסר על הצבא לגרש את התושבים מחרבת מכחול, ואוסר עליהם גם כן להרוס את המבנים נשוא העתירה. לפני מספר ימים אפילו הגיעו לכאן כ-40 חיילים בשעה 2:30 בבוקר, הרסו 3 אוהלים. התושבים, תושבי מכחול, לא היו עדים במו עיניהם למראה החיילים כשהם שורפים את האוהל ואת חבילות החציר, היינו חושבים וחושדים בתג מחיר שהוא עשה את זה. רוב הציבור כלל לא יודע שאזור הבקעה וצפון ים המלח הוא בכלל שטח כבוש. 85% ממנו אסורים לכניסת פלסטינים, וגם בשטח הנותר אין להם אפשרות לבנות באופן חוקי, מכיוון שהמנהל האזרחי מסרב להכין תוכניות מתאר. על פי נתוני בצלם, בשבע השנים האחרונות הרס המנהל לפחות 315 מבני מגורים בבקעה, 1577 פלסטינים נשארו ללא קורת גג. ביום שישי הקרוב התקיים ביקור תמיכה והזדהות בכפר. הסעות הצנה מתל אביב ומירושלים. הבחירות לרשויות המקומיות התקיימנה בעוד שבועיים. אחת המגמות יוצאות הדופן הפעם היא הגידול הדרמטי במספר הנשים שמתמודדות על רשות הרשויות המקומיות. על אף שהנתונים מאוד רחוקים משוויון, יש מי שכינו זאת המהפכה הנשית. האומנם? בבחירות הקרובות מתמודדות נשים על רשות רשויות מקומיות ולמעלה מ-40 יישובים. רבים מקווים שריבוי הנשים יסייע לקידום מעמד האישה ולחברה שוויונית וצודקת יותר. אבל האם מה שעשוי להיראות כמו פריצת תקרת הזכוכית אכן מאיים על ההגמוניה הגברית? אני בטח, אני רק על הבחורות נאום. אני לא מעניין אותי, לא יסעור ולא פדלון. מאוד רוצים אישה. עכשיו אני אומרת להם, חברים, זה נורא נחמד ואני שמחה שאתם רוצים אותי בתור אישה. אבל מצד שני, יש לי כל כך הרבה דברים אחרים, קישורים אחרים שבזכותם צריך להצביע לי, שאני לא רוצה שזה ייחשב כאילו אישה ובגלל זה מצביעים לה. האם מתמודדות נשים ראויות מפני שהן אינן נופלות ביכולותיהן ממקביליהן הגברים? או שאולי דווקא בגלל שיש להן נכויות ייחודיות בזכות היותם נשים? יש לי פה נקודות זכות ויתרונות רבים מעל מועמדים אחרים שלהם אין את זה, שגם לא קשורים לעניין המגדר. תראה, מטעמי פמיניסטים בלבד אף אחת לדעתי לא עושה את זה, אבל רבות מהן הסוגיה הפמיניסטית כרוכה חלק בלתי נפרד ברצון שלהם להתמודד, באג'נדה שלהם, בתוכניות שלהם ליישוב. לא כולם אגב הכריזו על זה. מבחינתי בקמפיין אני לא מדגישה את הנשיות שלי, היא קיימת, רואים את זה. אתה יודע, אני לא צריכה להכיל את האנשים בכפית. עניין המגדר לא משחק תפקיד. אני חושבת שכל העניין של הפמיניזם מצטרף לדרך, על הדרך. אבל יחד עם זאת, כשכאישה את מוצאת את עצמך, נלחמת על הלגיטימיות שלך להתמודד לתפקיד כזה, במרכאות המסומן כתפקיד גברי לכאורה, כן, פה זה נכנס לתמונה ואין לנו ברירה אלא להתמודד עם זה. אני חושבת שבחברה שבה אין למעל מחצית מהאוכלוסייה ייצוג במוקדי קבלת החלטות, אנחנו קודם כל צריכים להביא נציגים של הקבוצה הזאת לאותה מקומות, מבלי לבדוק בציצית של כל אחת, מתוך הנחה שגם הציציות של הגברים שמכהנים בתפקידים האלה, ואנחנו יודעים את זה גם בפועל, הם לא תוארות. נכנסות יותר נשים למוקדי קבלת החלטות, השיח משתנה, סדרי עדיפויות משתנים. אני פתחתי את הקמפיין שלי באיזשהו סלוגן שהיה שנוי במחלוקת, אבל הייתי מאוד שלמה איתו וזה בעצם עשה חלק מהעבודה. הסלוגן, תהי גבר, הצביעי אופרה. המון נשים חיזקו אותי, מה שעמד מאחוריו בעצם זה האמירה שקודם כל אני כאן, אני אישה. 15 שנים לא ניסתה לעשות זאת אף אחת. הסלוגן הזה אבל נועד איפשהו, זה היה ככה די לעורר את השיח הציבורי הזה או בסלון, גם לגבר וגם לאישה, וזה עשה את העבודה שלו. למרות משהו בהחלט ציון דרך היסטורי עבור מעורבותן של נשים בזירה המוניציפלית, נראה שיש עדיין כברת דרך עד ייצוג הולם. ראשית מפני שנשים מתמודדות רק בכ-40 מתוך 257 רשויות מקומיות. שנית, מכיוון שאין ייצוג לחרדיות, ערביות, אתיופיות וגם מקרב קבוצות גיל שונות. ב-22 באוקטובר, הכדור עובר אל הבוחרים והבוחרות.
נראה שלפחות עבור כמה מהמתמודדות, הלגיטימציה להתמודד כרוכה באימוץ של השיח הגברי הדומיננטי. אמנם חשוב שמספר רב של מתמודדות בסיבוב הנוכחי אכן יבחרו, אבל המבחן האמיתי הוא כמובן כמה מהם אכן תפענה לקידום שינוי חברתי עבור התושבות והתושבים כאחד. ועדיין עם הבחירות, מה מוביל עיר אחת להיות תוססת ובועטת ועיר אחרת למפורברת וחסרת מרכז שוקק? האם בניית מגדלים טובה לעיר הישראלית? כיצד מביאים להתחדשות עירונית במרכזי הערים? דיון על נושאים אלו ואחרים התקיים בשבוע שעבר בהשתתפות מתמודדים שונים לבחירות המקומיות. כשאני רואה נתונים שתל אביב היא השיאנית העולמית בפער בין משכורות לדירה, זאת אומרת כמה משכורות צריך בשביל לקנות דירה ממוצעת בתל אביב, שזה 200 עבור התל אביבי הממוצע, הנתון האמריקאי זה 60, בצרפת זה 70, בשוודיה זה 30, זאת אומרת, אנחנו מדברים על עיר כמו תל אביב, על בנייה של 8, 9, 10 קומות במרכז העיר. אתה לא יכול. ודאי שאתה יכול. אתה לא יכול. אתה משמר 1,500 בניינים, וכל מרכז העיר הוא הוכרז אתר מורשת עולמית. לא כל מרכז העיר. כן, וראיתי איך בפרישמן דיזנגוף, באמצע מרכז המורשת, הרימו את המגדל הזה. לפי איזה כלל עשו את זה? שולפים לי איזה טאב משנות ה-60 או ה-70, שעברו 40 שנה, כל חיינו השתנו, כל צורת קיומנו כאן עברה שינוי דבר, אבל זה אושר בשנות ה-60, אז זה צריך לעשות. לצד האתגרים שמעסיקים את התל אביבים, הופנתה ביקורת מהמתמודדת החיפאית על כך שיתר הערים בישראל נפסדות כתוצאה מהנהירה למרכז ובמיוחד לתל אביב. אני חושבת שהשיחה על תל אביב בלבד זה הסימן להתרוששות של כל שאר הערים בארץ. תל אביב היום זאת העיר היחידה במדינת ישראל. היחידה. זה שכולכם נחנקים פה ומשלמים הון תועפות, קצת מגיע לכם, כי אתם לא עוזרים לנו בערים אחרות לחזור להיות ערים. חיפה זאת עיר מדהימה ביופיה, עיר שעומדת רובה נטושה, החלק שלא נטוש הוא אני, ואנחנו עומדים לאבד את העיר הכי יפה בארץ, בגלל שכולם נדחסו לכאן ושכחו להסתכל ולפתוח את העיניים. ואותי הדבר הזה מוציא מדעתי. ולנושא אחר, למרות סימני השאלה הרבים שעלו כבר בהתחלה מהאירוע שבו נפצעה הילדה בהתנחלות פסגות, לא היססה התקשורת הישראלית לאמץ את הכותרת פיגוע ירי לאומני עבור האירוע. הרטוריקה של הדיווח הייתה בתבנית סיקור של פיגוע מתגלגל עוד לפני שאומתו הנתונים ויושבו הסתירות. החיבור של האירוע להרג החיילים בשבועות האחרונים אפשר גם אמירות כמו גל פיגועים או מתקפת טרור, בעוד שבין הכותרות נכתב כי אין כלל התראות על פיגועים. אין ספק שהילדה נפצעה ושילדים צריכים להישאר מחוץ לסכסוך בכל מצב. אבל אם ניזונים רק מהתקשורת הישראלית, נדמה שהכלל הזה נכון רק לגבי ילדים יהודים ישראלים. למשל, כמה ימים לפני התקרית בפסגות, איבד מוסא בלסרחנה בן השש ממחנה הפליטים אל פאוור את עינו כתוצאה מירי חיילים, והפציעה של מוסא לא זכתה לסיקור בתקשורת הישראלית. ולפני סיום, עונת המסיק כבר החלה וכבכל שנה יוצאת קריאה של פלסטינים לישראלים לבוא ולסייע במסיק הזיתים. החקלאים הפלסטינים שפרנסתם תלויה במסיק זקוקים לסיוע משתי סיבות עיקריות. האחת, הגברת תחושת הביטחון אל מול האפשרות שמתנחלים יפגעו בהם, והשנייה, פשוט עוד ידיים עובדות בשל מגבלות תנועה עקב גדר ההפרדה שחוצצת בינם לאדמתם. ניתן להצטרף ולסייע במסיק ברחבי הגדה בימי חול או בשבתות. ישנם מטעים אליהם ניתן להגיע גם עם הילדים. להצטרפות כבר השבוע בקרו באתר של רבנים למען זכויות האדם. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.